זהב. יש לי ילדה עורך דין, נכדה עורך דין. אני ממשיך שושלת. אני בסנדלר דור שלישי. ופה השושלת הולכת להיגמר. לא ייגמר, עד שהרגליים הולכות, ידיים עובדות, צריכים להמשיך לעבוד. אני הגעתי לארץ מעיר ילטה, זה אי הקרים. בתור עולה חדש מצאתי מקום בקיבוץ ענת. גם סנדלר, למה? היה מלחמה, היו צריכים לעשות נעלי צבא. בקריית אונו אני כמעט 45-46 שנים. פתחתי את החנות ברחוב דרכטן. פה היה לפני 60 שנה, מוכרים פה קיוסק גזוז וגלידה. אחר כך באו סנדלרים מפולניה. אחר כך אני לקחתי את המקום הזה. עוד כמה שנים לא יהיה סנדלרים לגמרי. קודם כל עושים נעליים זולות. בערך 90% נעליים שבכל העולם זה מייצרים בסין. לא, זה נעל מעולה. זה גמיש. כן, מאוד אוהב את הנעליים האלה, זה שווה לי. תגיד בבקשה, כמה פעמים שמת דבק? 3-4. אתה שמת לבד? כן. יש היום סנדלרים שמים רק דבק. אבל בן אדם שאוהב מקצוע שלו, הוא תופר, הוא לא נותן עם דבק. זה עבודת יד. אתה רואה תפירה? אבא שלי אמר, אם אתה לא אוהב משהו, אל תנגע בזה. אם לעשות, אז לעשות טוב. אין עליו. באמת שאין עליו. אין... האמת היא שאין לי מה להשוות, כי אני לא הולכת לאף סנדלר אחר. אני גם מצייר. כל דבר שאני לוקח, אני לוקח ברגש עם אהבה. זה רק בלילה. מאחד עד שלוש. זה תמונה דמיון. פנטזיה של בן אדם. זה ירושלים. עיר הכי אהוב שלי. כשאני הייתי ילד קטן, זכרון הברכה, סבא שלי היה בוכה. שנה הבאה לירושלים. ברוך השם, אני זכיתי. נער זכוכית סינדרלה. אני מצייר אותו, אני יכול לצייר אותו. אם זה זכוכית, אפשר לתקן אותו.